שלוש פעמים את המשפט אני אוהב, אני אוהב, אני אוהב. זה יופי, הבנתי כל מילה, זה היה גדול. מה התשובה? לא, פשוט המון מכאן לא עושים מסטיק, אני רוצה דווקא אחד שיודע, שמבין למה הוא כתב שלוש פעמים, אם זה לא מפריע לך כמובן, הבנתי. שמה, לשכנע את עצמו, אבל זה את אומרת, אני רוצה תשובה של גבר טיפוסי, למה שלוש פעמים אני אוהב? כי זה הפעם האחרונה שהוא יגיד לה? מי אמר את זה? גדול, אז תשמע, אני אומרת, אני טוענת, שלמרות הפחד, ולמרות הכאב, ולמרות הצער, בפעם הראשונה הוא רצה להיזכר, ואחרי זה להתכוון, ובסוף לאהוב. אז אולי תעזור. אני... אתם יודעים, רוב הבחורים פה עם מסטיקים, זה מדהים. זה מועדון זמר מדהים. הבנות יפהפיות והן מוכנות לקרב, והבנים במסטיקים. יש גבר אחר שרוצה לשיר לי שלוש פעמים אני אוהב? יש. ידעתי שתהיה ישועה. אתה צריך להגיד שלוש פעמים אני אוהב, אבל שכל פעם תהיה שונה לי. אתי, בואי נעשה לו קצת הקדמה. למרות הכאב, אני... איזה מועדון זמר מדליק.